כוכבי הטלנובלות של אז שוב בדרך לישראל, וניסינו להבין מהם מה הם זוכרים מהביקור הקודם שלהם כאן. אחד המורדים. פיליפה קולומבו, הוא התחיל בסדרה קטנטנות בגיל 15, התבגר על המסך, הוא עומד להגיע לפה במופע מוזיקלי עם כמה מחבריו מהז'אנר, היום הוא כבר בן 39, אבל לפני 20 שנה, כשהוא הגיע לפה בשיא ההצלחה של הסדרה, הוא בקושי הצליח ללכת בין גדודי המעריצות שחיכו לו ולחברים במלון בתל אביב. שני עשורים עברו מאז שהתמונות האלה צולמו, המעריצות התבגרו, וגם פליפה, אבל הוא וגם רוסיו איגרסבל, ששיחקה בטלנובלה כמעט מלאכים, היא בת 32 היום, פלורנסיה ברטוטי, בת 39, שיחקה בפלורסיאנטה, גם הם התארחו פה בימי הסדרות שלהם, הם לא מצליחים לשכוח את הביקור ההוא, את הקהל הישראלי ואת מה שהם עברו פה. בעוד חודש וחצי הם יגיעו להופעה בישראל עם השירים מכל הסדרות של פעם. מאז הפרסום הראשון אתמול באינסטגרם שלנו, האתר שלהם מוצף. כמעט מיליון צפיות יש מאז אמש למה שהעלינו לשם. אז כנראה שהקהל שלהם לגמרי זוכר אותם בגעגוע גדול. מי שיזם ויארח אותם הוא הזמר חן אהרוני, שבעצמו היה ילד שגדל על הטלנובלות וכיכובם. בינתיים הם שולפים מהזיכרון שלהם את המילים שעזרו להם לתקשר עם הקהל בישראל. ¿Qué palabras en hebreo se acuerdan? ¿Qué frases? Kimán Balajín, por supuesto. Toda Rabá. Rabá. Yeshikot. Sababa. Sababa. Ken. Lo. Shalom. Shalom. Ayanim. Shalom. Adonajá. Hamesh. Me acuerdo, no sé por qué Hamesh. ¿Qué Hamesh? Cinco. Hamza. Sí. Ma. Masen. Muy bien. Mapitón. Mapitón.